זה מגיע, ליל הסדר, הלילה הקדוש, שהשלו הקודש אומר, זה הלילה שמסוגל להשריש את האמונה בנו, בילדים, הלילה הזה. כל פמליה של מעלו כתוב בזוהר הקודש, יורדים לשמוע את הגודש של פסח, כזה איסמצה, נעם בדמי מנוסה, לחם אמונה, קפסולה של אמונה. איך אנחנו באמת מנצלים את הלילה הזה? שלא יהיה מצב ש, איך אומרים, זה עבר עלינו סתם, התרגשנו, היה נחמד, אווירה משפחתית. לקחת איתנו את הלילה סדר. כמו שאותו צדיק, שאלו אותו, איך עבר היום טוב? אומר, זה לא עבר, לקחנו את זה איתנו. מה אנחנו עושים הלילה הזה? אז בואו ננסה קצת דברים שאני רוצה להתחזק, לעשות קצת סדר בסדר. מהם היעדים שלנו? עם מה אנחנו רוצים לצאת בלילה הזה? GPS, Waze, זה מכשיר נפלא, קדוש ברוך הוא נתן כזה, וואו, מביא אותך לכל מקום בארץ. אבל בתנאי אחד, חייבים להכניס יעד. בלי יעד, אתה לא תגיע לאף מקום. מהם היעדים? שאיתם אנחנו ניגשים הלילה. עם מה אנחנו רוצים לצאת? חזל העמידו את לילה סדר עם ארבע כוסס. כמו שכתוב בקדמוינין, הכוס יין מראה על רתיחה. כלומר, חזל שמו דגש על ארבע נקודות, העמידו את ארבע כוסס על ארבע נקודות בלילה סדר, שאת זה אנחנו חייבים להרתיח, לקחת את זה איתנו ולדויר הסבויים. הכוס הראשון, קדש. אנחנו מרימים את הכוס, ובשמחה ובאושר מכריזים, אשר בוחר בנו מכל עולם, ורואים ממנו מכל לשון. זה היעד הראשון שאנחנו רוצים לצאת בליל הסדר. להפנים עמוק בנו בעצמנו. אנחנו העם הנבחר של השם. הלילה הזה זה קרה. אתו וחרטונו, אומר הגוין, הולך על פסח. אוהבתו יסונו, מנטוירו, רוציסו בונו, סלח לנו בסוקס, אחרי, בעם קיפר סוקס, זה רוציסו בונו. אתו וחרטונו, הלילה הזה. ביום ימועים בזמן הזה, זכינו, והקדוש ברוך הוא בחר בנו לעם. הוציא אותנו, בני בכויר ישראל, אתם, הבנים שלי. המדרש מספר בסוף פרק ו' בשיר השירים. יוסטה היה חיית בציפוירי. הוא רצה מאוד להתקבל אצל המלך של רוימי, שהיה שלטון של ארץ ישראל באותם זמנים. והוא הצליח להתקבל, והוא מאוד מצא חן בעיני המלך. ברמה כזאת, שהמלך אומר, יוסטה, מה שביקשת קיבלת. ניצל את ההזדמנות, אני רוצה ראש העיר בציפוירי. זה שלך. כתב מינוי, סוס לבן, חוזר לציפוירי. וכולם, זה יוסטה? מה, הוא הפך להיות פה ראש העיר? החיית? היו כאלה אומרים, כן, זה הוא. והיו כאלה אומרים, מה פתאום? יוסטה. מישהו בדוימה. זה כן, הוא לא, הוא ויכוח. הסוס מתקרב לעבר השוק. ואז, אחד הירקנים הוותיקים, חבר'ה, כעת יש לנו אפשרות לבדוק. הנה, הסוס מתקדם ועובר ליד הביקטה, איפה שיוסטה היה מתקן את הבגדים. והיה. אם הוא שם מבט, סימן שזה הוא. מתעלם, סימן שזה לא הוא. על דעת כולם, רעיון מצוין. כולם במתח, כולם עוקבים. והסוס מתקדם, עובר ליד הביקטה, ואכן, מבט עומק של נוסטלגיה. ובבת אחד, כל השוק בצרחות אימים, זה יוסטה! הוא מסתובב, אתם מתפלים עליי, לא מאמינים איך זה קרה לכם, החיית הפך להיות ראש העיר פה, תאמינו לי, אני הרבה יותר מופתע, לא הייתי חולם על זה. אמרו עליו את הפסוק, בסוף פרק ו' שיר השירים, לא יודעתי נפשי סומסני מרכבוי סמינו דיב. מי אמר את זה? אומרים לנו חזל, כשאנחנו זכינו לצאת ממצרים, הרי אנחנו היינו שם עם בזוי ושסוי, עם שפל, רדו בנו ללא מצרים, עבודת פרך, רדו בעולם, יש איזו אומה עברית, שם ישמור. ופתאום, מה? האומה השפלה הזאת,
מלך העולם הוציא אותנו ולקח אותם לעם. וואו, אומרים עם ישראל, אתם מתפלים, אה? מופתעים. אנחנו הרבה יותר. לא יודעתי, לא יודעים איך זכינו, איך זה קרה לנו. נפשי סומסני, הקדוש ברוך הוא שם את הנפש שלנו, מרכבויס עמי נדיב. העם שלנו זוכה להיות במרכבה הקדושה עם נדיב חיי אלוהים. זה הלילה הזה. וכשאנחנו נרים את הכוס, באושר ובשמחה, כן, אשר בוחר בנו מכל עם, ורואים אמונו מכל לשון, להבדיר בילדים את האושר ושמחה להיות בנים של השם. רק לנו האפשרות לדבר עם השם. בכל, כי מגוי גדול שלו אלוהים קרוי ומאילוב. כשם אלוהינו בכל קוראינו אלוהינו. מתי שיהודי רוצה, יכול לדבר עם השם. וכמו שרבינו הקודש מתבטא בירושלמי סמך ג' לומד א' בברוכס. ואדם נכנס לביס הכנסס, אוי מיד מאחורי ראי עמוד ומספלל בלחישו, והקודש ברוך הוא מאזין לתפילוסוי, כאודום המשיח באויזן חברוי, והוא שומע, רק אנחנו. רק לנו יש את האפשרות ללמוד את התורה של השם. זה הרי הכל חוכמה אלוקית, כל הבאי, רובי, רשי, טייסווס, וכשאתה לומד אתה מחובר לתורה, מחובר לשם יסבורך. רק לנו. נצח, נצח, נצוחים. אשר בוח אבנו מכל העמים. האפשרות לאהוב אותו. ואוהבת את השם. אבוי רבנו ישראל באהבו. להחדיר ולחיות. זה היד הראשון. איך סיפר לי הרב בן דוד מדור המייסדים של סמינר אור החיים. הוא היה פעם בארצות הברית במשרד ההגירה, חיכה לתור, ופתאום גוי נועץ בו את עיניו. 4-5-6 דקות מתחיל להיות מעצבן וגם קצת מאיים. מה הוא רוצה מהחיים שלי? פתאום הוא פונה אליו, excuse me, are you Jewish? סליחה, אתה יהודי? אמר, כן. מה, אתה יהודי? אמר, מה רצית? אמר, תקשיב טוב. אני גר במקסיקו, בעיר שאני גר אין יהודים. בחיים שלי לא ראיתי יהודי, פעם ראשונה מסתגלה ליהודי, אבל אתה לא מבין, I'm so excited, אני כל כך מרוגש. כי קראתי עליכם הרבה מהמקורות, וראיתי שאתם נחשבים כבנים של השם. כל כך רציתי לפגוש אחד מכם, לשאול ולהתעניין, מה תפקידכם כאן בעולם כבנים של השם? תגיד לי, מה אתה חושב כרגע? בטח לא כמוני סתם שטויות שעולה לך בראש, אה? בטח בן של אלוקים מחשבות נעלות. הרב בן דוד מספר לי, הסמקתי מבושה. הוא צודק. אנחנו לא סתם אזרחי תבל. לא עוד איזה יצור מהלך על שתיים כאן עלי אדמות. אנחנו משהו אחר. בנים של השם חושבים אחרת, מדברים אחרת, מתנהגים אחרת, לבושים אחרת, בראש מורם. ללא שום צורך להתנצל או להרגיש נחיתות בפני אותם אלו מהרחוב או בפני אותם אלו שמנסים לחכות את הרחוב. אנחנו משהו אחר. בוא נמעטם לשם אלוהיקין. אשר בוחר בונו מכל עום, ורואים ממונו מכל לא שוין. זה היד הראשון. כמה שנוכל להרתיח את זה, בנו ובילדים שלנו. הלילה הזה זה קרה. כן. אשר בוחר בונו. בני בחוירי ישראל. ולוואי. היד השני. הקוס השני. שזה האמונה, זה היעד המרכזי בלילה הקדוש הזה, להחדיר ולהפנים את האמונה, כמה שיותר נזכה לספר יציאת מצרים. זה לא רק לילדים, זה גם לנו, איך כתוב בפוסוק, למען תספר באוזני בינכו ובן בינכו, איס אשר יסללתי מצרים וידעתם, לא כתוב וידעו הבן והנכד, וידעתם, כשאנחנו נספר את יציאת מצרים, אנחנו משרישים בעצמנו את האמונה, כן, האמנתי כי אדבר, בואו נשתדל לחיות, לחיות את הדברים, לספר כמה שנוכל, בצבעים, כל ילד לפי רמת משכלו, פשוט להחדיר. ודבר ראשון, סתם לחיות את זה, לחיות את האמת הזאת. אני לפעמים מתרגש, אני נמצא בישיבה אחרי צהריים, לפעמים אני פשוט לוקח בחור ומתרגש איתו ביחד. מאחוריי, אני נמצא בספסלים האחרונים, ארונות ספרים, ספרייה עשירה. מדהים. כל חכמי הדורות, ממימד הר סיני עד היום, כולם שם. חלקם בספרים שלהם, חלקם בחיבורים של אחרים, התנועים במשנה, המוירואים בגימורה, אבל כולם שם. ופשוט להסתכל, ודרך ארון ספרים לטפס עד מימד הר סיני.
לראות את הדרך אמונה של רב חיים, איילס השחר של הרב שטיימן, אביעזרי של הרב שח, הבריסקרוב, החזוניש, המשנברו של החופץ חיים, ואחרי זה הרב חיים, ואבי סלוי, והנפש החיים, והגוין, וכלל הלאה, למעלה, למעלה בקוידש, הפלישוע, הפריחודוש, המוגנב רום, התז, הבח, הרמו, אבי סיוסף, קבור בצפת, כן, זה אנחנו, זה רבו יסיינו, אנחנו חלק מהדבר העוצמתי הזה. אחרי זה מתחיל הראשונים, ברטנור על המשנייס, טור, ראש, ריטבו, רשבו, רמבן, רמבם, בלטייסווס, רשי הקודש, עריף, הגאוינים, רבונן סבורוי, המוירויים, רבינה, רבשי, רב פופר, רב זיירה, אביי, רוב, רב רב יוסף, רב ושמואל, רב יהודה הנוסי, תנועים הקדושים, ברב שימן, ברם גמליל הדיאבנה, ברב שימן גמליל הזוקן, ברב שימן בניל הזוקן, ושם יש מהבטליון, כן, שבבן שוטח כל הזוגויס, עד שימן הצדיק, שורי כנס הגדוילו, אחרי זה חג השכר היום מלאכי, ראשוני כנס הגדוילו, ולמעלה בכל הטריוסו, חבקו קצוון ימיך עד, אלישה, אליהו הנובי, אחי השילוי נידובד המלך, שמואל, אלי פינחוס ישוע, מוישה מהימד הר סיני. אנחנו עם ישראל מאוד מסודר. לחיות את האמת הפשוטה, להפנים, להפנים כן. אתם ראיסם אשר שעושיסם למצרים, אתם ראיסם, את כל המים עד הסיני שדיברתי, אתם ראיתם איך שדיברתי מכם במים עד הסיני, וכל אום רואים אסע קוילויס, שמענו וראינו את הקול של הבירי קולילומים, כן, האומה היחידה שזכתה לגילוי פנים ישיר, פנים אל פנים, גילוי ישיר, עם בירי קולילומים, אוי, להעביר, להחיות את זה. כן, מה ששמעתי מאבא שלי ומאבא שלו, וככה עד מים עד הר סיני, עד יציאת מצרים, אני מעביר הלאה, בליל הסדר הזה לבנים שלי, לעצמי, וידעתם, לחיות את הסיפור יציאת מצרים. כן. לתאר, לתאר, לתאר איך שראינו בית ספר של אמונה במשך שנה שלמה, בדם ראינו איך שהקדוש ברוך הוא שולט על המים, בצפרדיה, בחיות של המים. קינים על האדמה, הרוב בעל החיות של האדמה. דבר על החיות של הבהמה. הוא ממשיך להשגיח ברגע שהוא רוצה, הוא לוקח ממנה את הנשמה. זה לא שזהו ברע וזהו. הוא שליטה מלאה, אחרי זה גם. שכין על גוף האדם. בור עוד על השמיים, ארבע חיות שבשמיים, חוישך צבא השמיים, מקס פרוירס החיות של האדם. הוא בוי רומני, לכל הברואים, לבד אוי! עושה בוי סבייס לכל המייסים, לתאר בצבעים, כל אחד. את אותו בוקר ראשון, הרי הם היו כל בוקר מהירים אותם בקוילויס וברוקים נוירואים. פחד אלויקים, פחד אלויקים, מה שסבלו שם. אותו בוקר שהתחיל דם, פיהן, איפה הם? מה קרה? מה הסיפור? בהמשך הזמן, במשך היום, הם מגיעים עם סוסים ועגלות, עם נודות, חביות, והם מתחילים לחטוף מים. אבל יסיינו סיפרו לנו. הם ראו את זה במול העיניים. איך שפשוט, ברגע שהוא חוטף, המצרי לידיים שלו את המים, זה הפך להיות דם. הם ראו את זה, כן. הם ראו שיש בוי רואי לו. ככה להחיות ולחיות ולראות איך שחזל מתארים לנו. מהקירות זרם דם, נזילות של דם. כל היור, האלוהה של מצרים, פתאום נבח, אה? ראו בחוש, ראו בחוש. צפרדיה, אה? לתאר לילדים את הירוקים עם הג'לי. איי, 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 רק לחשוב איך שזה נראה. מיליארדי צפרדיים, אין להם מנוחה. אין להם מנוחה. אוי, לאיך המצרי בורח שמה. איי, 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 מתחת לשמיכה ופשוט לוחץ על 15 כאלו, זז לו כמו קרית ג'ל, ואני, אוי, יש. קינים, 14 סוגים בגודל ביצה, לא הקינים הקטנטנים שמוצאים בשערות. שם ירחם, עמו עמוק של קינים, וככה הולכים, אוי, להחיות את זה. את האור, אוי, לתאר מין ספארי, זה פחד אלוהים לראות, רק לחשוב ולתאר. שתי פופטים, שתי פילים, מריות, נמרים, נכנסים לבית, הכל פיטה, הכל קווץ', לא נשאר כלום. לחיות ולחיות. וככה כסדר, את הבורות, את השכין, את השלפוחיות, לראות אנשים, אויש, בורות, טילי טום הוק,
ככה, ככה כתוב חז"ל, לכל ברד, לכל כדור היה כתובת. לא הלך סתם, יש טילי שיעוט לאותו בן אדם. הכל, הכל, תחוישך, תבובות שעבד, פשוט להחיות את זה, כן, כל שלה מחדש. זה הלילה המסוגל לאמונה. ויתרה מכך, להחדיר את המידו כנגד מידו. הרי המצרי היה בטוח, זהו, הוא פה בעל הבית, רודה בשלטון ללא מצרים, 30 שנה צי של עבדים, היה בטוח שזה ממשיך ככה. וכשהגיע היום, מידו כנגד מידו, על הכל, מידו כנגד מידו, שום דבר, שום דבר לא הלך לאיבוד. ראו בחוש, אני מאמין באמונו של אמא שבו ירס בר שמו, יודע, כל מעשה בני אודום, וכל מחשבו יישום. ואני מאמין באמונו של אמא, שבו ירס בר שמו, גאי מייל טייב לשיים רמיצווי סוף, הוא מעניש, לא יברם מצווי סוף, את זה ראינו. אתם ראיסים אשר שסיסי למצרים, בדובר השזודו עליהם, מידו כנגד מידו. אותו מצרי שהתאכזר, קיבל לפי גודל אכזריותו. עם ישראל רואה את זה, בחוש. שנה שלמה בית ספר של אמונה. הכל מדויק, מדויק. בצורה, וואו. אבל הכל בדיוק כזה שזה לא נתפס. זה לא נתפס. סיפר לי, היה איקה ישראלי, היה מעבל את שובס הראשונים אז עם אורי זוהר, הרב אורי זוהר. הוא היה בקשר עם אחד מרבני אור שמח, הרב מוישה פרנק, והוא ביקש ממנו פעם לבוא לסטודיו שלו בהר ציון. הוא הגיע לשם, והוא מספר, נכנסתי בית ככה מיושן, השראה מול העיר העתיקה, עדן חלון רוחב מטר. הוא מספר, נכנסתי לסטודיו, לחדר עבודה שלו, בחילה. לאן הוא הביא אותי? עדן חלון, מלא קליפות. קליפות של תפוזים, בננות, ביצים, חי כמו איפי. כאילו, מה הולך פה? בחילה. הוא עמד לצאת, אבל ככה הוא תפס ככה מבט על הקירות. פתאום, הוא לא מאמין. וואו! ציור מדויק של כל הרמת זבל. עתק מדויק. הוא מסתכל על הרמה, מסתכל על הציור. וואו, הבן אדם לא פספס סדק של ביצה. וואו. איקה ישראל מסתכל עליו, אותו הרמת זבל, פה בחילה ופה, וואו. והעומק. אוי. כשאתה רואה רמת זבל, מה אתה רואה? הזנחה, לכלוך, אנטי אנושי כזה, בחילה. כשאתה רואה ציור, מה אתה רואה? וואו, איזה תכנון, איזה דיוק. איזה אומנות! שוואו! כן. אין צור כאלויקנו, אין צייר כאלויקנו. ולפעמים אתה נראה לך, אתה בערימת בעיות, ונראה שהכל מוזנח, הכל מדויק. אם היית בשמיים, היית רואה את התוכנית השמימית, ואת הביצוע המדויק של השם יסבורך, וואו! וזה עם ישראל זכו לראות. זכו לראות. כן, במצרים. את הדיוק של מידו כנגד מידו. על הכל. לא נתנו לנו להתרחץ בדם, במים. קיבלו דם. לא נתנו לנו לשתות. לא יכלו גם הם לשתות. אני אורי, נהיה דם. לא נתנו לנו לישון. העירו אותנו בקולות וברקים. שבוע שלם תרגישו מה זה קולות וברקים. אוהו, לא ייתנו לכם לישון. לא ייתנו לכם. נסו אותנו מטעתי רחובות. עבדנו בלי אפשרות להתקלח. קינים ופשפשים גרדו אותנו. הם קיבלו את זה מידו כנגד מידו. שלחו אותנו לג'ונגלים, לצות חיות, לגן החיות הפרטי שלו. אה? כעת תראה מה זה גן החיות. תקבל את זה אורו, בהצמדה וריבית. לקחו אותנו, במקום הבהמות, לקחו אותנו אנחנו נסחוף את העגלות. חסו על הבהמות שלהם. איזה השפלות. כעת, תחפשו אותה. תחפשו כלי תחבורה. אין. כל מצרים משותקת. נתנו לנו לעבוד בשמש, בחום, שלפוחיות, קביעות. כעת, שחית, תרגישו מה זה. מידו כנגד מידו. מדהים. בורוד, אוי. שוב, קולות וברקים, עוד מנה. שירגישו מה זה. אוהו. וכעת כולם הריצו את כל הבהמות הביתה. כן? ואז עם כל הבהמות, בתוך הבית, איזה ריחות. נתתם לנו לישון ברפת פרות. הנה, תרגישו את זה. הכל מידו כנגד מידו. וואו.
עם ישראל בית ספר של אמונה, יש בו ירואי לו, העולם הוא לא הפקר, בסוף יש חשבון. הרבה, בשדות, חיטה, נתנו לנו ככה, ככה, בלי רחמנות. ועוד להגיע אחרי זה בלילה, מתוסכלים, בתקווה שנמצא משהו לאכול. וגם הם חיסלו להם את כל החיטה, וגם את הארבע ששמו בחוויות שימורים, לא נשאר להם כלום. אכזבה, תרגישו מה זה. מצרי רצה לצאת, שם, לקח יהודי, שם לו נר כמו עמוד חשמל. ככה, בלי להתבלבל. והוא מפחד לזוז ולנוע. עכשיו, כמה ימים תרגישו מה זה? לא לזוז. אתם הכאבתם את הבחור, את בני בכורי ישראל. נלקח בכם את הבחורים. להחדיר את האמת הזאת, את האמונה הפשוטה הזאת. יש בו ירוי לום, ילדים, זה לא הפקר. העולם יש דין וחשבון. אוי, ולוואי, ולוואי. היעד השלישי, הכוס השלישי ברכת המזון, כמו שמובר ברמב"ן, שזה בעצם המטרה של כל הניסים הגלויים. כי מהניסים הגלויים, אדם מגיע להכיר בניסים הנסתרים, שהם בהם לא טבע ולא מנהגו של עולם, אלא הכל בגזירת עליון. זה הרי המטרה. מכל מה שסיפרנו במגיד, אנחנו מגיעים להבנה, מרימים את הכוס בברכת המזון ומצהירים, כן, גם המצה, הבשר, הדגים, הכל, אבא זה ממך. אין בהם טבע מלומינוגי של אוילום. אתה זו נשא אוילום, שום דבר לא בא, שום דבר לא מובן מאליו. להחדיר לילדים, להחדיר. הכל, הכל. אין. הוא בוי רומניק, הוא בוי רומניק. זה לא אתה. קירים את הסיפור, אותו אחד עלה על אוטובוס ורואה ילד עם הגה פלסטיק. הנהג עושה ימינה, ימינה. שמאלה, ילד עושה שמאלה. מגיע איזשהו רכב, רוצה לעקוב, פותח חלון, אתה מפריע לה באמצע נהיגה, וכל האוטובוס ככה מחייך. הנהג התחיל להתנצל, ילד שגעת, בבית הפך שולחנות, חופש הגדול. לקחת איתו באוטו, בתקווה שיראה אנשים, שום דבר, כל חמש דקות, אבא, מה זה, מה זה? הרגשתי, אני לא יכול, לא שייך. מה עושים? איי, מה עושים? לקחת אותו לאוטובוס, בתקווה שירגע, הוא לא עוזר. אבא, מה זה הכפתור הזה? הרגשת, אני לא יכול להמשיך ככה. פתאום נפל לי רעיון, חנות צעצועים, הגה פלסטיק, מאז שקט, הוא נהג, אני נהג וכל אחד בשלו. יושב שם יהודי יקר ומסתכל רגע, ומה אני שונה מאותו ילד? גם אני מסתובב פה בעולם, בטוח שאני עושה ימינה, שמאלה, מי שינסה להפריע לי, והקדוש ברוך הוא צוחק מלמעלה, תירגע. הוא בוירו מנהיג. אני המנהיג את העולם. אתה יכול להירגע. זה המטרה של כל הניסים, לחיות את האמת הפשוטה. הוא בוירו מנהיג לכל הבורים. והוא לבד אוי, אבא, רק אתה. הלוואי שנפנים. הלוואי שניקח את זה לתשומת ליבנים. והיד הרביעי, הקויס רביעי שאומרים על ההלל, שזה בעצם לכל השנה, לכל החיים, לקחת איתנו, כן, התרגילים החזקים ביותר, להחדיר את האמונה, זה על ידי הודעה תמידית. כשאדם מתרגל להודות לקדוש ברוך הוא על כל צעד ושעל, זה התרגילים הכי חזקים, להחדיר את האמונה. כן, ואת זה אנחנו עושים בהלל. איך אומר אחסם סויפר? הללוס השם כל גויים, שפחו כל האומים, הגויים מתי הם רואים לנכון? כי גובר עולנו, רואים לנכון להודות, כי גובר עולנו חזו, כשזה חסד מיוחד. אבל ואמס האמת הוא השם לאוי לו מללוקו, להודות לקדוש ברוך הוא תומד לאוי לו מבועד. זה המטרה של כל העלה, להתחיל להודות, על ידי אדם שמתרגל להודות, הוא פשוט חי את האמונה. זה משפיע, זה הופך להיות חלק מהמציאות שלו. כאדם פשוט, כמה יעדים. שניקח לעצמנו, ולוואי שנזכה להחדיר את זה בנו ובדורות הבאים, להיות מחוברים לשם יסבורך, ונזכה כולנו לאכול מן הפסוחים ומן הסבוחים בקרוב בסייעתא דשמיא.